אחים יקרים, בא לך מחשבה שלילית, שכחת שבורא עולם אוהב אותך. אתם יודעים איזה עוצמה זאת? בחיים שלך אתה לא תהיה לבד. שמעתי השבוע הרב שאמר דוגמה מאוד יפה. אשתך לקחה את התינוק לירושלים, נסעה איתו לירושלים. אתה מתקשר לאשתך, שואל אותה איפה את? היא אומרת לך, אני בצומת בית דגון. אחרי חצי שעה איפה את? אני בצומת, לא יודע, באחד מהצמתים שם. אחרי שעה אתה שואל אותה איפה את? אני בכניסה לירושלים. יפה. לא היה אפשר להתקשר לילד שלך, לתינוק שלך, ולשאול אותו איפה אתה. אחרי חצי שעה, אתה יודע מה אומר לכם? אני בידיים של אמא. באמצע, אתה יודע מה אומר לכם? אני בידיים של אמא. כשהיה מגיע לירושלים, הילד היה אומר לכם? אני בידיים של אמא. התינוק, לא משנה איפה הוא נמצא, אתה בידיים של אמא. אחים יקרים, איפה שלא תהיו בחיים שלכם, איפה שלא תהיו בחיים שלכם, אתם בידיים של אבא. דוד המלך אומר, גם כי אלך בגץ על מוות, לא יירא רע, כי אתה עמדי. נכנסת לך מחשבה שלילית, תילחם איתה. אל תיתן לה להשתולל עליך. יש פעמים שבני אדם, אתם יודעים מה זה, בני אדם, האיומים מה גורמים לבן אדם? ככה ברור אלוהים ברא אותנו. אלו שעובדים בשוק האפור ככה אמרו לי. אמרו לי להוציא כסף, אומר, לא, הם לא מרביצים, הם רק מאיימים. מה גורם איום לבן אדם? המחשבות שלו כבר לבד יפחידו אותו. עצור, אל תיתן לזה להשתלט עליך. אל תיתן למחשבה הרעה להשתלט עליך, תהפך אותה. איך תהפך אותה? איזה מתוק זה, אחים יקרים, אני אומר לכם מתוך עמקי נשמתי. בורא עולם שברא אתכם לא יעשה לכם דבר רע לעולם. איפה שתהיו בחיים שלכם, אתם בידיים הכי טובות בעולם. הכי טובות בעולם, כי בורא עולם אוהב אתכם. כל מחשבה שלילית שנכנסת בליבנו, זה כתוצאה מזה שאנחנו שכחנו, שאנחנו בידיים של בורא עולם. אף אחד לא ייגע בשערה אחת משערות ראשך, אני מבטיח לכם. אף אחד בעולם לא ייגע בשערה אחת משערות ראשך אם אתה בוטח בהשם. באלוקים בטחתי לא יירא. מה יעשה האדם לך יהודי יקר? מי יכול להרים יד בלי שבורא עולם ייתן לו כוח להרים יד? מי יכול לקחת לך שקל? איזה שוטר בעולם יכול לראות אותך אם בורא עולם לא ייתן לו ראייה בעיניים? אחים יקרים, אין יותר גדול מזה. אין יותר גדול מזה. אני לומד את זה יום יום. אני עובד על זה יום יום. אתם שואלים אותי איפה כדאי לכם להשקיע? רק ביטחון בהשם. והוא אוהב אתכם, אחים יקרים. בורא עולם צועק על כל אחד ואחד מכם, בני אהובי שים עליי ראש, אני אוהב אותך. אתה בידיים שלי, אתה לא בירושלים, אתה לא פה, אתה לא שם. אתם בידיים של הקדוש ברוך הוא, בכל מקום, יש מכנה משותף אחד לכולנו. אנחנו בידיים של בורא עולם. דוד המלך אומר, כגמול עלי אמו, כגמול עלי נפשי. תינוק, לא מעניין אותו איפה הוא נמצא. במטוס הוא בידיים של אמא, בירידה הוא בידיים של אמא, כל החיים הוא בידיים של אמא, אתם בידיים של אבא.